תושבי קריית ארבע חברון, שלום רב, כאן אהרון מרואני, נשוי +4, בעל משרד עורכי דין, פה בקריה. החלטתי להצטרף לפוליטיקה כדי להביא את הקריה למקום שאליו היא שייכת. אני אתמקד בשני נושאים מרכזיים. הנושא הראשון זה תוכנית מתאר. תוכנית שתייצר ודאות תכנונית ל-30-40 השנים הבאות, כדי שיזמים מבפנים ומבחוץ יוכלו לבוא ולהשקיע פה בקריה ולהרוויח, ומצד שני כדי שהקריה תיבנה בצורה נכונה. תשתיות, חניונים, כבישים, מסחר, תיירות וכו', איך, כמה ולמה, בדגש על האיך. הנושא השני זה נושא התקצוב. רשות עירונית כדי להצליח צריכה להשקיע משאבים מסיביים בעולם התקצוב. אנחנו צריכים ליצור מצב שבו משרדי הממשלה מזרימים כספים לקריית ארבע לא רק בגלל שקריית ארבע מבקשת אותם, אלא בגלל שזו שליחות לאומית של המדינה. קריית ארבע חברון צריכה להגיע למקום שאליו היא שייכת, בירת יהודה. אם גם אתם רואים את הדברים עין בעין כמוני, הצטרפו אלינו בעוד שבועיים ביום שלישי, הצביעו בשני פתקים. פתק ראשון, סיעת כולנו המגוונת בראשות מלאכי לוינגר, פתק שני, מלאכי לוינגר לרשות. נעשה ונצליח.